שוב שלום לזוהר עמיהוד, מומחה לאדריכלות, תכנון ואפיון אתרי אינטרנט. שלום רב. זוהר, היום נדבר על קידום אתרים. מה זה למעשה קידום אתרים? קידום אתרים זה למעשה שני דברים עיקריים. זה מצד אחד להביא את התנועה הרלוונטית ממנועי החיפוש, ומצד שני להמיר אותה, כלומר לגרום לתנועה לעשות את מה שאתה בתור בעל העסק רוצה לעשות באתר שלך, בין אם זה לרכוש ממך את המוצר או לפנות. זה שני צדדים של אותה מטבע, זה לא רק להביא את התנועה וזה לא רק להמיר אותה. אם אתה תביא את התנועה הרלוונטית והתנועה הזאת לא תעשה אצלך באתר שום דבר, לא תקנה ולא תרכוש וגם לא תחזור אליך לאתר, אז למעשה לא עשית שום דבר מבחינה עסקית, וגם גוגל יבין שאין שם משהו אתה באתר, ואתם לא הבאת את האנשים הנכונים, כי עובדה, הם לא עשו אצלך שום דבר. מצד שני, אם יש לך אתר שהוא מביר מצוין, וכל מי שמגיע אליו באמת עושה עסקה, אבל אתה לא נראה בגוגל, אז לא תגיע תנועה, אז יש לך אתר שהוא בסדר גמור, אין שם תנועה, והתנועה זה שם החיים באינטרנט. אז אם ככה, האם כל אתר צריך קידום? בשיווק יש איזה מספר שאני לא אוהב והוא המספר אחד. עכשיו זה לא אומר שאני לא רוצה להיות ראשון בגוגל, אני ראשון בגוגל, אבל זה, המספר אחד זה לא להסתמך רק על ערוץ אחד. אתה צריך להביא את התנועה שלך משלל מקורות באינטרנט, גם מפייסבוק, גם מבלוגים, גם מפורומים וגם ממנוע חיפוש, כי אתה תהיה בטוח, כאשר אתה נפגש עם אנשי עסקים ואתה נותן להם כרטיס ביד, כרטיס ביקור שלך, או שהם שומעים את השם שלך, הדבר הראשון שהם עושים זה ניגשים לגוגל ורושמים את השם של החברה שלך, שם המוצר, שם הקטגוריה, והם רוצים לראות שאתה שם. זאת ההוכחה שאתה שם. אם אתה שם, אז זה לא אומר שגוגל זה המקום ששם אתה צריך להיות הבלעדי, לא. אבל זה, אתה צריך לראות גם וגם וגם וגם. גם בפייסבוק, גם בלינקדאין, גם בפורומים, גם בבלוגים, גם וגם וגם. וגם בגוגל. זוהר, שאלה סיום, מה הם שלושת הדברים העיקריים בקידום אתרים? דבר ראשון, צריך שתהיה לך תשתית מתאימה, הייתי אומר ידידותית לגוגל, כדי שגוגל יבוא אליך לאתר ויוכל לסרוק אותו. ויש הבדל בין מה שמשתמש שעיניו בראשו רואה לבין מה שגוגל רואה. גם כאשר הדפדפנים שאנחנו משתמשים איתם, אינטרנט אקספלורר, קרום ופיירפוקס, הדפדפנים הנפוצים, הם דפדפנים שהם די סלחניים לכל מיני טעויות. גם אם אנחנו לא נקליט בדיוק את הכתובת, גם אם יש איזו תקלה טכנית באתר, בסופו של דבר אנחנו נראה משהו. ולמנועי החיפוש שהם לא רואים, הם לא רואים תמונה, לא שומעים קולות, הדברים הקטנים האלה, הטכניים, מפריעים להם מאוד. ולכן צריכים לוודא שהתשתית של גוגל היא ידידותית, התשתית של האתר היא ידידותית לגוגל, שגוגל יוכל לבוא לאתר, הוא יוכל לסרוק את כל הדפים, לא רק את חלקם, הוא יוכל לסרוק אותם בקלות, לא יהיה לו מגבלות, הסריקה תעבור מהר, זה דברים שמאוד צריכים להקפיד עליהם בעניין הזה, כי לגוגל יש כל כך הרבה עבודה, ואם הוא נתקל שהאתר שלך עושה לו בעיות במרכאות, אז הוא אומר, יאללה, נעזוב אותו, נלך לאתרים אחרים. הנקודה השנייה זה נקודה של תוכן. התוכן באתר שלך צריך להיות כזה תוכן שגוגל ידע לקרוא אותו, ומה שגוגל ידע לקרוא זה טקסט, טקסט ועוד טקסט. אני רואה הרבה בעלי מקצוע, עסקים, שאומרים, אני אין לי מה לכתוב, אני רוצה להציג תמונה, אני רוצה להציג סרט וידאו, זה יפה מאוד, זה נחמד, אבל גוגל לא יודע לקרוא לא סרט וידאו ולא תמונה. לכן צריכים לחשוב על תכנים, איך לכתוב תכנים, וגם תוכן, אם אתה רוצה לטפל בהתנגדויות של אנשים, אם אתה רוצה לגרום להם לקנות ולפנות אליך, אתה מוכרח להגיד כמה מילים, אי אפשר לעשות הכל בסרטי וידאו. מה גם שאנשים, יש אנשים שרוצים לראות וידאו, יש אנשים שרוצים לשמוע אודיו, ויש אנשים שרוצים לקרוא, אז כך שטקסט חובה שיהיה צריך באתר, אבל גם מעוגן בצורה כמו שצריך. והנקודה השלישית בקידום אתרים זה שזה לא כל כך חשוב מה אתה אומר על השם שלך, אלא מה אחרים אומרים עליך. כלומר, אתה יכול להגיד שאתה מומחה מספר אחד בצורך העניין בקידום אתרים, אבל אם הרשת, אף אחד לא אומר ברשת, שאתה מומחה לקידום אתרים, אז למה שגוגל יאמין לך?
אם אתה אומר שאתה שום עדות ושום אתר באינטרנט, זה מה שגוגל ידרג אותך לשאול בתור נטורופת. כלומר, גוגל מסתובב באינטרנט ורוצה לשמוע מה אומרים, מה אומרים עליי, מה אומרים עליך, ומה אומרים על כל בעל אתר. ולפי זה הוא מדרג אותך. יאמרו עליך הרבה בדברים טובים, באתרים מוסמכים, לא סתם אתרים קיקיוניים, אלא אתרים מוסמכים שהם באמת אוטוריטות בתחומם, יצביעו עליך, יקשרו לאתר שלך, הוא זה המומחה, אז באמת תקבל את הדירוג המתאים בגוגל. אז אלה שלושת העיקרים, תשתית, תוכן וכישורים. ובהצלחה לכולם. אוקיי, זוהר עמיהוד, תודה רבה לך. תודה.